קסם החברות, כתבה ריקי זקן. לסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי. חברים סולחים אחד לשני. לפעמים לא הבנתי שהיית כועס. לפעמים לא הסברת את אשר אתה מבקש. אל תכעס, חבר מדבר. אפשר במילים לעשות קסם. חברים עושים קסמים. קסם החברות הוא להבין. לסלוח לך זה כמו לסלוח לעצמי. חברים סולחים אחד לשני. לרוב לא התכוונתי, לפעמים התרחקתי, אבל תמיד נשארתי חבר. חברים לפעמים מתרחקים ואחר כך חוזרים לשחק. חברות היא קסם.